שלום לכל הצופים, אנחנו עכשיו מדגימים את הפרויקט שעשינו. אז קודם כל, ככה זה נראה בהתחלה. נלחץ על ה-reset, ועכשיו אפשר להתחיל לעבוד. דבר ראשון נקיש את הסיסמה, שלא נראה לצופים שלנו אותה. יפה, הנורויות דלקו, זה מה שאפשר להתחיל לעבוד. מהרגע שנלחץ עכשיו על הספרה, נוכל להתחיל לראות את המערכת עובדת. את הנוריות הימניות כאן מתחילות לדלוק לפי הקליטה, ואז הספרה ב-7 סגמנט תתעדכן. בואו נראה. יפה מאוד, ככה זה קורה. עכשיו, מבחינת המעגל, המערכת פה, המערכת היפה שעשינו, היא יוצאת לכאן ומשדרת לרמקולים. הרמקולים נמצאים פה. מהרגע שהרמקולים משדרים, המיקרופון קולט את האות מגיע דרך הכרטיס למעגל. המעגל הזה הוא בנד פס פילטר כדי לסנן רק את התדר הרצוי, 1 קילו הרץ, וממנו יציאה לכיוון המעגל וקליטה חזרה כאן. עכשיו בואו ננסה לראות, למשל ננסה לראות זיכרון שהגדרנו מראש. כפתור A ייתן לנו זיכרון. בואו ננסה, נפלא. כמובן שכמו שידור אמיתי, ברגע שאנחנו נסיים, שיעברו 3 שניות, לא ניתן יותר ללחוץ על כפתורים. אז מהרגע הזה בעצם מערכת לא תקלוט שום דבר, כי נגמר, התחיל שידור. פעם הבאה שנרצה לעבוד, צריך ללחוץ על כפתור ה-reset. זהו, מקווים שנהנתם, ונתראה בסמסטר הבא שנחזור על הקורס.